וכ-10 דקות מהיד הם נתקלים בחוליית מחבלים, ושם היא ושני חיילים שלה, נתיב קוצרו ובנימין גבריאל יונה, מוצאים את מותם על כביש 232, ממש ליד קיבוץ רעים. שם נתקלים ושלושתם מתים במקום. לקח כמה ימים עד שההודעה הגיעה הביתה להורים. אני נחתתי כבר, אני ואחים שלי נחתנו בארץ, וכאן בעצם קיבלנו את ההודעה. סתיו, אחותך גיבורה, ממש ממש גיבורה. בכל מקום שאני יצא לי להנחות כמה אירועים סביב אירועי השבעה באוקטובר, ואנשים מקפידים לספר